שלום לכולם. אנחנו נמצאים בשיעור השני שלנו על מסכת אבות בדרך בעל הסולם, בדרך של פנימיות התורה. להבין את המשניות של מסכת אבות, לא יודעת כמה אנחנו נרחיב בזה וכמה אנחנו ניכנס לעוד ועוד משניות, אבל רוצים לדבר על המשנה השנייה במסכת אבות בפרק א'. דיברנו בשבוע שעבר על המשנה הראשונה, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע וכולי. דיברנו על עניין של אמונת חכמים, על מה זה דעת הגוף, מה זה למעלה מהדעת, על משה שהוא בחינת האמונה. מי שרוצה ישמע את השיעור הזה משבוע שעבר, שיעור מאוד מאוד יסודי. והיום אנחנו רוצים להמשיך למשנה השנייה, שבעצם מספרת לנו איך צריך לאזן את החיים שלנו, ומה יעזר לנו ללכת בצורה אמיתית, טובה, מאוזנת, מה הם הרגליים שדרכם אני יכול לבנות את העולם הפנימי שלי, וכמובן של כל עם ישראל, ודרך זה אפשר להתקדם. וכשיש איזשהו חיסרון באחד מאותם רגליים, אז זה יכול להוביל להתמוטטות, לפגם, לסטייה מהדרך, ולכל המראין בישין, וזה מרחיק אותי מדרך השם, מרחיק אותי מהדרך האמית והנכונה של התפתחות, של התפתחות רוחנית אמיתית. ואנחנו רוצים גם להבין ככה איך בכל מקרה ומקרה, בכל דוגמה, בכל סיטואציה שקורית לי, שגורמת לי לכעס או לחרדה או לפחד או לעצבות או מערכת יחסים כזאת או אחרת בעבודה, במשפחה, מול חברים, מול הקדוש ברוך הוא כמובן, למה אותם כלי נשק, מפתחות, אותם דרכים, הן מוכרחות וחשובות. אז ניגש ישר למשנה. שמעון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה. הוא היה אומר, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אז שמעון הצדיק אומר לנו שעל שלושה דברים העולם עומד. אז גם מדובר כמובן על כל העולם כולו. כל המציאות עומדת על שלושה דברים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אז אם אנחנו רוצים להבין את זה גם באופן יותר פנימי ויותר עמוק, גם העולם, האדם שהוא נקרא עולם קטן, זאת אומרת, כל אחד ואחד מאיתנו, שהוא רוצה לעשות איזשהו שינוי, לקחת אחריות ולהבין שלא רק אני תלוי במה שקורה בעולם, אלא אני רוצה לעזור לעם ישראל, אני רוצה לעשות את רצון השם בעולם, אני רוצה להוביל את הנפש שלי למקום של אהבה, של אכפתיות מהכלל, של נתינה, של ענווה וכולי. אז אני צריך להבין, אומרנו שמעון הצדיק, שעל שלושה דברים העולם הפנימי של האדם עומד. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. קודם כל, מה זאת אומרת העולם עומד? מה זה עומד? מה זה המושג הזה עומד? עולם הוא עומד? אלא בעל הסולם מסביר לנו על פי דברי הרקע הזו שבחוכמת הקבלה, שיש שלושה מצבים, מצבים מבחינה רוחנית וגם מבחינה נפשית. יש מצב של עמידה, מצב של ישיבה ומצב של שכיבה. זה נקרא גם בחוכמת הקבלה, עיבור, יניקה ומוחין, כן? שכיבה, ישיבה ועמידה. המצב של עמידה זה מצב של גדלות, שאדם עומד מלוא קומתו. שכיבה זה אדם שוכב, הראש וה... גוף שלו באותו מצב, הרגליים שלו לא עומדות, זאת אומרת, זה נקרא מצב של עיבור, ויש מצב של שכיבה שלא משתמשים ברגליים, יש מצב שמשתמשים ברגליים, זה מצב של עמידה, ואז אם משתמשים ברגליים, זאת אומרת גם שיש מוחין במדרגה. מי שמכיר את המושגים האלה מכיר, לא נתעמק בזה כאן בשיעור הזה, אבל זה אומר מצב של שלמות, שיש מוחין, שיש אור של גדלות במדרגה. זאת אומרת שיש שמחה, התלהבות, הרגשת חשיבות של הקדושה. זה לא מצב של רק שכיבה שאני לא משתמש ברגליים, משתמשים ברצון לקבל, משתמשים בצד הגוף, אבל הוא כפוף לקדושה ואפשר לקבל אור יותר גבוה, כי כשאני משתמש ברצונות שלי, בחשק שלי, אבל בקדושה, אז אפשר לקבל אור יותר גדול שמתקבל דווקא במוחין. אבל זאת אומרת, יש מצב, מדבר על גדלות. אם רוצים להגיע למצב של גדלות, של אהבה, של התעלות גבוהה מאוד בדרך השם, של זה שאני מרגיש השתוקקות וחשק לעבוד את השם, השתוקקות וחשק לאהוב את אשתי, לאהוב את החברים שלי, לפעול בעולם, לעשות את התפקיד שלי פה בעולם, אז אני צריך
את שלושת הדברים האלה, שלושת הכלים האלה, שלושת היסודות האלה. שמה הם? תורה. תורה, לימוד תורה. אבל אם רוצים לקחת את זה לפי בדרך בעל הסולם, בצורה יותר עמוקה, לימוד פנימיות התורה. כמובן, גם לימוד הלכה חשוב מאוד, לקיים מצווה קלה כבחמורה, לדעת מהם המעשים, ש... כי יש לנו חוקים, בעצם התורה היא מלמדת לנו את החוקים העליונים, את הכללים הרוחניים, שדרכם המציאות פועלת, דרכם הנשמה שלי פועלת. אם אני מבין אותם, אני יכול להבין איך להתנהל בחיים, איך לחשוב בצורה נכונה, איך לפרש את המציאות בצורה נכונה, איזה דיבורים לדבר ואיזה דיבורים לא לדבר. מה לדמיין, מה לעשות. אם אני יודע מה הכללים, מה החוקים הרוחניים, אז אני פתאום תופס את המציאות בזווית אחרת. אני לא שקוע ולא מבין מה קורה פה, מי נגד מי, למה קוראים לי דברים. פתאום אני מרגיש עצוב, פתאום אני מרגיש כעוס, פתאום אני רואה שאני מרגיש מאוד מאוד מתלהב. מה עושים בכל מצב כזה? איך משנים את הנפש? מי זה הבורא? מה הוא רוצה ממני? מה החוקים? כמו שיש חוקים של פיזיקה, חוקים של, של כללים של, של חינוך, של איך לייצר זוגיות נכונה, איך להגיע למצב שאני מרגיש יותר שלווה ורוגע, אז יש חוקים רוחניים שכל המציאות פועלת לפי אותם חוקים. אם אני אתפוס אותם ויבין אותם דרך חוכמת הקבלה, דרך התורה, דרך פנימיות התורה, אני אוכל להבין את כל ההתנהלות פה של כל העולם. איך מתנהלים, איך צריך להתנהל בפוליטיקה ובחברה, אבל כמובן הכל בסופו של דבר במסגרת של עבודת השם, וזה הכי חשוב. אז לימוד פנימיות התורה, לימוד חוכמת הקבלה, לימוד הזוהר הקדוש, לימוד תורת החסידות, כמובן לימוד של צד המעשה, צד הנגלה שבתורה בשילוב, זה ייתן לי את האפשרות, זה אחת מהרגליים, הרגל הראשונה, שדרכה היא מתקנת את הצד של המחשבה. כי יש לנו פה תורה, עבודה וגמילות חסדים, שהם כנגד מחשבה, דיבור ומעשה. או מחשבה, לב, לב ודיבור ומעשה. אז זאת התורה, זאת הרגל הראשונה. הרגל השנייה נקראת עבודה. אומרים חז"ל, חכמים לזיכרונם לברכה, איזו היא עבודה שבלב, זאת תפילה. התפילה נקראת עבודה שבלב. אבל כשלוקחים את זה, אז תפילה, כולנו מכירים מה זה תפילה, יש תפילה שחרית, מנחה ערבית, מוסף, תפילות, זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד עוצמתי, זה הכלי נשק או האמצעי הכי חזק שיש לנו היום לכל יהודי, וזה הכי, וגם ביהדות, כי בסופו של דבר, יצר הרע תוקף אותנו, ומנהל אותנו, ומשפיע עלינו, ומושך אותנו, וגורם לנו לסטות מדרך האמת, מדרך הקדושה, ובסופו של דבר אומרים חז"ל, אם הקדוש ברוך הוא אינו עוזרו, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו, אינו יכול, או אדם לא יכול לנצח את יצר הרע. לא יכול להתגבר על כל המחשבות, על כל הקליפות שיש לו במחשבה, ועל כל התאוות, ועל כל הרגשות השליליים. הוא יכול לעשות את המאמץ מצידו, אבל בסופו של דבר רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו. ולכן כשמגיעים לתפילה מעומק הלב, אז השם עוזר לנו ומציל אותנו מהבוץ, מציל אותנו מהגאווה, מהאנוכיות, מכל המידות הרעות, ומוליך אותנו בדרך של קדושה, מקרב אותנו אליו. לכן העבודה שבלב זו תפילה, אבל זאת עבודה. וכשלוקחים את זה למקום יותר של צד החסידות, של מקום יותר פנימי ועמוק, אז מעבר לתפילה של במניין, יש גם את המקום של ההתבוננות וההתבודדות. שבעל הסולם מאוד מאוד הדריך את התלמידים שלו וגם אותנו, לעשות התבוננות והתבודדות, וצריך את שניהם. התבודדות כולנו מכירים, או רובנו מכירים את המקום של ההתבודדות, שרבי נחמן נתן לה דגש מאוד מאוד גדול, הרמח"ל, גם בעל הסולם. זאת אומרת, אדם מתפלל, מבקש מהשם, אומר תודה להשם, מדבר עם השם, מדבר עם המלך, מדבר עם אבא שבשמיים, בשפה שלו, בלשון שלו, באיזשהו זמן שהוא קובע לעצמו, וכדאי לעשות את זה בהתמדה, וכדאי לעשות את זה בקביעות, לומר תודה להשם, מספר לו, לחזור בתשובה, לעשות חשבון נפש, לבקש על עם ישראל, לבקש על הכלל, לבקש על החברים שלי, לבקש על הזוגיות שלי, לבקש מהשם שייתן לי את הכוח לצאת מהגאווה, מהאנוכיות, מהתאוות, מהמחשבות הלא ראויות, להתחיל לחשוב כמו יהודי אמיתי, להתחיל לחשוב בצורה פנימית, וכולי וכולי. קרב אותי אליך, לבקש מהשם לדבר עם השם בשפה שלי על הכל, על כל הקושי שלי, על כל מה שעובר עליי. וכמובן, מתוך מקום, לא שהקדוש ברוך הוא ספונסר שלי, והוא עכשיו צריך לספק את הצרכים שלי, אלא לבקש ממנו, תעזור לי, אני צריך את הכוח, רק אתה יכול לעזור לי, שלי את הכוח באמת,
להתגבר על כל התאוות שלי, להתגבר על העצלות, וללכת למעלה מהדעת, וללכת בענווה, להיות בענווה, ולהיות באהבה, ושתהיה לי יראת שמיים אמיתית, ושיהיה לי מחשבות צלולות וטהורות, שאני אוכל לעזור, באמת שיהיה טוב לכלל, להתפלל לכלל, להתפלל למשפחה שלי, על עם ישראל, שנזכה כולנו לחזור בתשובה, ונזכה כולנו ללמוד את חוכמת הקבלה, ואת פנימית אותו, כולם יזכו ללמוד את הדברים הנפלאים האלה. וזה נקרא התבודדות, זה כלי, נשק, מתנה, אמצעי מאוד מאוד חזק וחשוב בעבודת השם. אני לא מדבר על תורה, עבודה וגמילות חסדים באופן הפשוט הרגיל, אלא באופן היותר של עבודת החסידות, של דרך בעל הסולם, שזה, יש את הלימוד תורה כללי באופן כללי שלומדים תורה, אבל יש גם לימוד תורה, לימוד החוקים הרוחניים, ללמוד ולהתבונן בהם, ולימוד דרך חוכמת הקבלה, דרך פנימיות התורה. זה דיברנו על לימוד תורה. הרגל השנייה היא תפילה. תפילה זה אומר, מעבר לתפילה כמובן, בשלושת התפילות שלנו שמתפעלים במניין, תפילה של מקום של התבודדות וגם התבוננות. זאת אומרת, אני צריך להיות מרוכז וצריך ללמוד את זה. איך עושים התבוננות בצורה נכונה? איזה שאלות אנחנו צריכים לשאול את עצמנו? איך להתבונן על מה שעובר עליי? איך לדעת לנהל את המחשבות שלי ולא שהם ינהלו אותי? איך להגיע למצב שאני מרגיש שאני זה התודעה שלי ולא עוברים במחשבות ולא דבוק לאותן מחשבות ונותן להם לנהל את הנפש שלי, את הרגש שלי וממילא גם את המעשים שלי, להוביל אותי למקום של עצבנות, מקום של עצלות, מקום שאני אין לי סבלנות לילדים ולאישה, מקום שאין לי כוח לבעלי או כבר אין לי את החשק להתמודד עם המציאות. ועל ידי התבוננות אני יכול לאט לאט להיות מסוגל לתפוס שאני זה התודעה שלי ואני לא דבוק למחשבות אלא שרצותי בתוך הראש, אני מסוגל לנהל אותם וגם את הרגשות שלי, איך להוביל את עצמי להיות יותר בשמחה, יותר ברוגע, יותר בשלווה, יותר באווירה חיובית. ובעל הסולם נתן דגש מאוד מאוד על עבודת ההתבוננות, עבודה עם הדמיון, הוא קורא לזה גם חוש המישוש וגם דמיון, גם להשתמש בדמיון המוחשי וגם דמיון יותר רגשי, איך להשתמש בזה לנהל את הנפש. והדבר השלישי, הרגל השלישית היא גמילות חסדים. אז גמילות חסדים, כמובן, צדקות, עזרה, עזרה לזולת, דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד קריטי, ללמוד לתת מעצמי וללמוד להתחיל לעשות מעשים מחוץ לעצמי, לא רק כל הזמן רק לספק את הצרכים שלי, אלא כלפי הזולת, כלפי עם ישראל. אבל בדרך של בעל הסולם, הדגש הוא על אהבת חברים. להיות בתוך קבוצה, בתוך מסגרת כזאת, שאנחנו כל הזמן עושים עבודה רוחנית ביחד. אנחנו ממש כמו סיירת כזאת שפועלים ביחד בעבודה רוחנית, מתוך איזושהי אידאה משותפת, מתוך איזושהי ברית ומחויבות וקשר חברי עמוק וחזק בגיבוש, ואנחנו ביחד נלחמים נגד החולשות והיצרים והחסמים ש... גורמים לנו לחשוב על עצמנו ולא לאהוב את הזולת, לא לאהוב את עם ישראל, ואיזשהו כוח של אהבת חברים כזה שעוזר לכל עם ישראל להתקדם ולהתאחד ולהתחבר, ואהבת חברים הוא דבר מאוד מאוד חזק, שבעל הסולם אמר שזה אומר לנו, פנו, סעו לכם מכל העסקים המדומים, תפסיקו להתעסק עם דברים אחרים, תעסקו באהבת חברים, תצטערו בצערת החבר, בצער החבר, תשמחו בשמחת החבר, תתנו מעצמכם, תאהבו את החבר כמו שאתם אומרים את עצמכם. כמובן, אישה כלפי בעלה, הבעל כלפי אשתו, דבר שמאוד מאוד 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 קריטי. כדי שנוכל לצאת מעצמנו, נוכל להתחיל להרגיש משהו מחוץ לעצמנו. והתיקון הזה הוא תיקון של מחשבה, דיבור ומעשה. וצריך איזון. מילת המפתח פה איזון. כדי שהעולם הפנימי, העולם יעמוד בגדלות, העולם הפנימי שלנו יעמוד בגדלות על, על שלושת הרגליים האלה, צריך שיהיה ביניהם איזון. שלא תהיה רגל אחת קצרה ואז ניפול. צריך שיהיה גם לימוד של פנימיות התורה, חוכמת הקבלה כמובן של צד הלכה, צד הנגלה, גם מקום של תפילה, התבוננות, התבודדות, תפילה, המקום העמוק הזה של עבודת הרצון, של להתחבר להשם מעומק הלב ולא רק בשכל, כי יש כאלה שאנשים שמאוד מאוד אוהבים ללמוד וזה מצוין, לימוד התורה, לבנות הגיונות, לבנות הגיונות של אמוניים, הגיונות של תורה, של דעת, שכל של תורה, שכל של שכל פנימי שמסתכל, משקיף על המציאות ותופס את הדברים בצורה פנימית ולא בצורה חיצונית. אבל זה לא מספיק, כדי שזה ירד ללב, צריך לעשות התבוננות, צריך לעשות התבודדות, צריך שיהיה קשר רגשי ונפשי עם הקדוש ברוך הוא, ובכלל, עם מה שאני לומד, שלא רק יהיה בשכל שיפול ללב, ירד ללב, השבותה לבבך, וגם
בצד המעשי, אהבת חברים וחיבור עם כלל יותר גדול ממני. לא רק שיהיה איזושהי עבודה פרטית רוחנית רק שלי, אלא חיבור לכלל יותר גדול, לחברים, למשפחה, לעם ישראל, לקדוש ברוך הוא. זה המקום של הגמילות חסדים שנותן מעצמי, בין אם זה צדקה, בין אם זה עזרה, בין אם זה כמובן גמילות חסדים. יש בזה הרבה הרבה דרגות, ולא ניכנס לכאן מה עם דרגות הצדקה, דרגות הגמילות חסדים, אבל זה נקודה מאוד מאוד חשובה וקריטית. וצריך איזון בכל שלושת הרגליים האלה. עכשיו, לא רק שזה באופן כללי בחיים שלנו, ככה צריך לבנות את הדרך שלנו, להתחיל מהמשנה הראשונה שדיברנו על אמונת חכמים, עשה לך רב, משה קיבל תורה מסיני, זה נותן את המקום של הענבה, יש מישהו שמתווך לי את התורה, את דבר השם בעולם, דרך הצדיקים, דרך הרבנים הצדיקים, דרך אלה שמוליכים אותי בדרך של פנימיות התורה, והמשנה שלנו מלמדת אותנו עוד שלושה כלים חשובים מאוד מאוד, שזה תורה, כן, לימוד פנימיות התורה, התבודדות והתבוננות, ואהבת חברים. עכשיו, יותר מזה, כל מקרה ומקרה, כל קושי, כל התמודדות, אם אני רוצה להצליח, להתמודד, לעשות את השינוי, להתקדם, להתפתח, אני צריך את שלושת הדברים האלה. תת דוגמה למשל, מישהו בא ורצה שאני מאוד מאוד יעזור לו בעניין שיש לו חרדה חברתית. מרגיש חרדה מאוד מאוד גדולה כל פעם שהוא צריך עכשיו לעלות לתורה, או להגיד משהו בפני ציבור, או בכלל כשהוא מסתובב וכל מיני קודם מרגיש חרדה חברתית מאוד מאוד גדולה, אז גם צריך קודם כל ללמוד את ההגיונות הנכונים, להבין קודם כל מה, איזה טעויות חשיבה יש לי פה שגורמות לי לאותה חרדה חברתית, ואיך לחשוב בצורה יותר אמיתית, נכונה, מאוזנת, דרך הכללים של התורה, דרך הכללים של פנימיות התורה, דרך כללי הזהב שרוחמת הקבלה ופנימיות התורה ותורת החסידות מלמדים אותנו, ולהתבונן בזה, ולעשות לזה התבודדות, ולעשות תהליך של התבוננות, בין אם זה בכתיבה, בין אם זה בשאלות שאני יכול לשאול את עצמי, בין אם זה באיזשהו עיבוד נפשי שאני צריך לעשות כדי להטמיע את ההרגשה של הביטחון, ללמוד מה זה בכלל ביטחון, לאן אני רוצה להגיע, מה המטרה שלי, איך עושים את השינוי הזה, להכיר את המפה של הנפש שלי, מאיפה זה מגיע, למה זה עולה לי מעטת מודע בכל מיני טריגרים, בכל מיני מקומות שאני נמצא עכשיו פתאום בסופר, ופתאום מתעוררת החרדה הזאת, ולמה שפתאום אני עכשיו צריך להגיד איזשהו משהו בפני החברים בעבודה, פתאום מתעוררת החרדה הזאת, ומה עושים, ומאיפה זה מגיע, ולמה זה מגיע, ואיך מתמודדים עם זה, וכמובן גם מבחינה מעשית, לאן אני רוצה לקחת את זה, לא רק לטפל בזה שאני ארגיש יותר ביטחון עכשיו באופן פרטי, אלא להשתמש בזה, להתקדמות, להתפתחות, שזה יעשה יותר טוב לסביבה שלי, יותר טוב, יותר יחבר אותי להשם, שזה העניין של הגמילות חסדים, שזה לא רק משהו שאני רוצה אותו באופן פרטי אצלי, לספק את הצורך שלי, להרגיש יותר טוב עם עצמי, אלא לקחת את זה לערך יותר עליון. בקיצור, זה רק דוגמה, חרדה חברתית, זה כל דבר, של איזשהו קושי שאדם מרגיש, חווה, או בכלל איזשהו מטרה שהוא רוצה להתקדם אליה, והוא צריך את המחשבה, דיבור ומעשה, הוא צריך את שלושת הכלים האלה, כמובן בצורה פנימית ועמוקה, כדי להתקדם מאותו מקום למקום יותר טוב. אז אם אנחנו נסכם את הדברים, על שלושה דברים העולם הפנימי שלנו, האני שלנו, עומד. דרכו הוא יכול להגיע לגדלות, לשלמות, למלאות כזאת של קשר, של אהבה וענווה, בקשר עם השם, בקשר עם הסביבה שלי. שזה התורה, לימוד פנימיות התורה, תפילה, עבודה, שזה עבודה שבלב, התבודדות, התבוננות, וגמילות חסדים, אהבת חברים, וכמובן, בכלל חסד עם כל עם ישראל, אבל לעשות לי איזושהי מסגרת כזאת של חברים, שאיתם אני עושה עבודה יותר חזקה. סליחה. ובעזרת השם, בעזרת השם זה מה שבונה אצלנו את האמונה, את אותה אמונה שדיברנו עליה בשיעור הקודם, שהיא עמוד התווך, היא הקו האמצעי, היא בריח התיכון, הסנטר שלנו, באמת העמוד התווך שלנו שדרכו אנחנו רוצים, דרך אותם כלים של אהבת חברים, לימוד תורה, התבודדות, התבוננות, רוצים לזכות באותם אמונות יסוד אמיתיות, אמונה בהשם, אמונה בתורה, אמונה בחכמים, בצדיקים, אמונה בזה שבאתי פה לעשות עבודה ותיקון ולא רק לקבל לעצמי, ודרך זה ככה יש לנו איזושהי תמונה שלמה יותר, איך נכון, וברוך השם, בעל עושה נתנו פה אמצעים מדהימים, רק צריך לפעול אותם, צריך לעשות לי מסגרת. כל מה שנשאר עכשיו זה לפתוח את היומן, לפתוח לי ככה איזשהו דף ולהחליט מתי אני
מתי זה הזמן של לימוד התורה, מתי זה זמן, איך אני עושה לי סביבה של התבודדות, של התבוננות, ולהפריד, פעם התבודדות, פעם התבוננות, לעשות לי זמן לזה, של אהבת חברים שנותן מעצמי, אולי אני לומד ביחד עם חברים, אולי אני מצטרף לאיזושהי קבוצה, או קהילה, או איזשהו מקום שעובדים ביחד, ולא רק כל אחד עם עצמו, שיש כוח עוצמתי פי 100 יותר מאשר כל אחד עם עצמו. אז שנזכה בעזרת השם ליישם את זה, ולא רק לשמוע את זה באוזן ואז יצא מהאוזן השנייה, אלא להתחיל לחיות את זה בעזרת השם. זאת המטרה, ואני חושב שהדברים פה חשובים. בעל הסולם נתנו פה אוצרות, מתנות, כדאי לשתף, כדאי להגיב, שיכול לעשות לייק, שיתוף, שתף את זה בוואטסאפ, בעוד בפייסבוק, איפה שהוא רוצה, שעוד אנשים מעם ישראל יזכו לשמוע את הדברים הנפלאים האלה שבעל הסולם נתן לנו, ושמסכת אבות וחז"ל לימדו אותנו. חשוב מאוד שדרכם, דרך הדברים העמוקים האלה והחשובים האלה, נוכל בעזרת השם לעשות את השינוי בתוכנו בכל עם ישראל. עכשיו, דבר נוסף, אם יש לכם שאלות, עניינים, נושאים שאתם רוצים שנדבר עליהם פה בערוץ הסולם, שאלות שיש לכם בחוכמת הקבלה, בפנימיות התורה, בחסידות, בכלל דברים שקשורים לפסיכולוגיה קבלית, לעבודת נפש, לעבודת המידות, כל מה שאתם רוצים, שאלות ספציפיות, אני אתן דוגמה, איך מתגברים על הכעס, איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מרגישים שכל מה שקורה זה טובה ולא מרגישים מסתורים. כל שאלה שיש לכם, מהו מעמד האישה ביהדות, איך היחס של חוכמת הקבלה לנושאים כאלה ואחרים, להר הבית, לא יודע, לבחירות בארצות הברית, מה שעולה לכם בראש, אתם יכולים לשאול, דברים שמעניינים אתכם, בזוגיות, בחינוך ילדים, כל דבר, כמובן הכל אנחנו מקשר את זה לחוכמת הקבלה, לחוקים הרוחניים, לעבודת השם, לתורת החסידות, ודרך זה אנחנו נוכל גם לשמוע אתכם. נשמח מאוד שתהיו יותר מעורבים, תשאלו שאלות, פה למטה אפשר לשלוח תגובות, שאלות, הערות, שנרגיש ככה שיש איזשהו פידבק, ובעזרת השם אנחנו ככה גם נוכל לענות על מה שאתם רוצים. יש כבר שאלות שמגיעים אלינו, אבל נשמח ליותר ככה תנועה מצד מי ששומע את השיעורים האלה, נתנו זה מחזק, נתנו איזשהו כיוון לאן לקחת את הדברים. אבל בעזרת השם שיהיה לכולם בהצלחה ותודה רבה. כל טוב.